שלום לכם צופי כאן 11 ולכם מאזיני כאן רשת ב' והרי החדשות, אנחנו עם המהדורה המוקדמת לסיכום חדשות היום. עוד מיד נהיה עם הכותרות, אבל עוד לפני כן כמה מילים על רונן ביטי וכתב האישום שהוגש נגדו היום וחושף שורה של עבירות מין קשות ומבחילות שביצע בכמה מעריצות של ביתו הזמרת. בין היתר מיוחסים לו מעשים מגונים, כמעט כולן בקטינות, כולן קיוו באמצעותו להתקרב לביתו. הוא טען, ועדיין טוען, שהתחזו לו. על פי כתב האישום, לא התחזות ולא נעליים. בידי המשטרה והפרקליטות גם סרטונים שבהם ביצע בעצמו מעשים מגונים ושלח אל אותן ילדות. אבל לא רק בהן הוא פגע אנושות, אלא גם בקטינה נוספת, בביתו. וכן, אולי יהיה מי שיחשוב שמדובר בתהרנות, אבל אין בעינינו טעם לומר בפעם האלף את שמה. היא ספגה פגיעה אנושה, תדמיתית, אולי גם כלכלית, אבל בעיקר ספגה בגידה וניצול מצד אביה. האיש שמונה לניהול ענייניה, מתוך מחשבה שאולי זה הפתרון הטוב ביותר, על מנת, למשל, מנע מניצולה בידי המרגן כזה או אחר, להגן עליה מפני אחרים, מטרידים למשל, הוא בסוף האיש שבסופו של דבר ניצל אותה ואת מעמדה בעצמו ובגד באמונה, וניצל גם את אי ידיעתה וגם את חוסר האונים שלה, ועכשיו היא צריכה לנסות כמו אותן בנות להשתקם בעצמה ולשקם את אמון המעריצות בה חרף מעשי אב. והרי החדשות אנחנו מתחילים. אז מה היה לנו היום? גם היום הסיפור בגבול רצועת עזה הוא ניסיונות ההסתננות, לפחות אחד כזה אחר הצהריים בזיקים. הבוקר הגיבו טנקים של צה"ל למה שנראה כמו עוד ניסיון כזה, ועדיין, צריך לומר, לא הושלם תחקיר הכשל הגדול מאתמול. איך הצליחו שלושה פלסטינים חמושים להגיע עד צאלים? הפנים פה ליום שישי, אז מתוכננת תהלוכת ההמונים, שמתכנן חמאס מהרצועה לכיוון הגדר, וההיערכות הישראלית בהתאם, כולל ההחלטה להטיל סגר על יהודה ושומרון בימי החג. זה אומנם סגר נהוג בחגים, אבל נראה שהפעם הפיגועים ביהודה ושומרון, הפיגועים האחרונים וההסתננויות התכופות מעזה, מגבירים מאוד את המתח כאן. אגב, ההיערכות הביטחונית, הקבינט המדיני-ביטחוני התכנס היום לדון גם באירועים השונים לקראת התהלוכה מעזה, ניסיונות החדירה התכופים, ההיערכות לפסח, אולי גם אירועי חגיגות ה-70 כבר עלו בישיבה הזאת, ואת הישיבה ניהל שר הביטחון ליברמן, ראש הממשלה שרק בלילה שוחרר מבית החולים, נשאר לנוח בביתו ונאחל לו הרבה בריאות. אגב, מנהל הישיבה כנראה משפיע על משך הישיבה, כי בדרך כלל כשראש הממשלה נמצא שם, ישיבות הקבינט אורחות שעות, והפעם בהובלת ליברמן זה ערך רק שעה וחצי. משרד האוצר נגד בנק ישראל ולהפך, קרב בוצני במיוחד התנהל היום בין שני הגופים הללו, דקה אחרי שבנק ישראל מתח ביקורת על תוכנית מחיר למשתכן של שר האוצר כחלון, בדוח שהוציא ועל תוכנית הורדת המיסים המתוכננת שלו, יוצאת אש ממשרד האוצר. המדיניות הכלכלית של הבנק רק משרתת את האינטרסנטים, נאמר בתגובה שלהם, ומחירי הדירות בכלל יורדים בתקופה שלנו. וזה הוביל כמובן לתגובת נגד של נגידת הבנק, שאמרה, יש לי תחושה שמי שכתב את התגובה הזאת לא קרא את הדוח, והגיב לכותרות. בקיצור, זה סיפור של מדיניות, אבל לא מעט סיפור אישי, פחות בין שניים. מותר להניח שמה שבעיקר מטריד את חברת אל על היום, אפילו יותר מהתנגשות המטוסים שנמנעה הבוקר על הקרקע בנתב"ג, הוא סיפור הטיסות של אייר אינדיה מהודו לתל אביב, מעל סעודיה. היום הגישה החברה עתירה לבג"ץ בטענה שמפלים אותה, וצריך לומר נכון, שנים רבות אל על באמת פונקה בהיעדר תחרות, ובכל זאת הפעם סביר מאוד שיגרמו לה הפסדים כבדים. ואם לשפוט על פי דברי המנכ״ל היום, נראה שגם בחלונות הגבוהים חושבים שעם כל הסימפתיה לחברת התעופה הלאומית של ישראל, הם עם הציבור שמעדיף את ההוזלות. עובדה, הוא מתלונן המנכ״ל שבכלל לא עונים לו. כל הניסיונות שלנו לדבר עם מוסדות השלטון, אנחנו עוסקים בזה ארוכות בשבועות האחרונים לימים שלנו. נכון, אנחנו חברה חזקה, אבל המעשה שנעשה פה היום הוא חסר תקדים לא רק בתעשייה הישראלית, אלא בתעשיות העולמיות. לא עונים להם. ועוד כותרת, בהחלט היסטורית, מנהיג קוריאה הצפונית בביקור בסין. ככל הידוע, זאת יציאתו הראשונה של קים ג'ונג און מגבולות המדינה, מאז נכנס לתפקיד ב-2011. הוא אומר שם את כל המילים הנכונות, המפייסות, הוא מוכן להתקדם לקראת פירוק גרעיני, מוכן לפתוח בדיאלוג עם ארצות הברית, זה עוד לפני הפסגה בתוכנית עם טראמפ. באמת נשמע מבטיח. מצד שני, במקרה שלו ושל קוריאה הצפונית, באמת אין לדעת. שאלו את קלינטון, שכבר חתם איתם על הסכם, וכולם יודעים איך זה נגמר. גם הערב כתבי כאן חדשות נמצאים במוקדי ההתרחשויות, אנחנו מיד נהיה איתם, אנחנו מתחילים, כמובן,
בהסלמה בדרום, ואחרי המחדל אתמול, שאפשר לשלושה מחבלים חמושים לחדור לשטח ישראל, להסתובב בחופשיות, שעות, עד שנתפסו. היום מגלים בצהל דריכות, אולי אפילו רגישות יתר, לכל אירוע בקרבת הגבול, ועל עוד יום מתוח בדרום בכתבה הבאה. אחר הצהריים, עוד ניסיון חדירה לישראל מעזה, הפעם מהים הפלסטיני נתפס. הבוקר הספיק רק מעבר של שני פלסטינים סמוך לגדר ברצועת עזה, כדי שצהל יתקוף בטנק שתי עמדות הצפית של חמאס. יש שיראו בזה רגישות יתר, ויש שיראו בזה זהירות מתבקשת, נדרשת. אחרי התקלה הקשה אתמול, צעדו באין מפריע פלסטינים מעזה בתוך שטח ישראל, ונעצרו רק סמוך לבסיס צאלים. מי הם? מה ביקשו לעשות? איך לא זוהתה החדירה? כל זה עדיין נחקר. זה לא משנה את העובדה שבמצטבר יש כבר כמה אירועי חדירה וירי מהרצועה מאז סוף השבוע. ואם מוסיפים לזה תהלוכת הענק שמתכנן חמאס ביום שישי, אפשר להבין למה מרבית כוחות הביטחון יעשו את החג הזה בכוננות באזור הדרום. המציאות המורכבת בזירה הפלסטינית, המביאה עמה סכנת נפיצות גבוהה, ומאיימת לפגוע במרקם החיים הרגיש ובביטחון תושבי האזור. לכולם כאן ברור שאי אפשר לקבל מצב שבו מפגינים איתם עצמם וכאלה שמתומרנים בידי חמאס מתקרבים לגדר. בחמאס טוענים שאין כוונה לחצות את הגבול לישראל, אלא להקים מחנה אוהלים במרחק מאות מטרים מהגדר, אבל גם מבהירים שאין להם כוונה ללכת לשום מקום אחרי יום שישי, אלא להפעיל לחץ קבוע, ואפשר להניח שלא יצטערו מאוד אם האירועים יצאו מכלל שליטה בצד הישראלי. صحيح حشارك عشان انه هذه ارضنا مسلوبه منا هذول اليهود اغتصبوها هذه الارض ارضنا ارض اجدادي ارض اجدادنا اخذوها بالقوه سنرجعها بالقوه בינתיים, גם כאן, חרף ניסיון של שנים, ניכרים סימני עצבנות ולחץ, גם בקרב המנוסים ביותר בתושבי עוטף עזה. אנחנו את החג בחרנו השנה לא לערוך פה, אנחנו חוששים. אולי זה לא מה שמאפיין את הרוב, אבל גם קולות כאלה נשמעים. וזה לא רק השקט שבו אתה מבקש לחגוג את ליל הסדר, אלא החשש שמא עוד ועוד אירועים מעידים על מציאות ששוב מתהפכת מעל ראשיהם. רואי שרון, כתבנו עצבי, נחשכנו איתך בעניין הזה. הסתננויות, שיטת עבודה בימים האחרונים, או פשוט התחלנו לספור אותן, זה קורה כל הזמן? כן, לא בימים האחרונים, שיטת עבודה. השנה האחרונה היו עשרות הסתננויות, עשרות חדירות מרצועת עזה לתוך שטח ישראל. מה קרה על פעם, למה אנחנו כולנו בסטרס על זה? בגלל המתיחות בדרום, בגלל ההיערכות לקראת יום שישי, בגלל החדירה אתמול, שהיא באמת שונה מכל החדירות, שלושה פלסטינים שנכנסו עם רימונים, גם זה היה, אבל לא בסדר גודל כזה, שנכנסו 20 קילומטר, כן זיהו אותם, לא זיהו אותם, בסופו של דבר היה פוטנציאל מאוד גבוה לפיגוע קטלני, ולשמחתנו לא קרה, אבל כמו שאמרת, גאולה, חדירות כאלה היו כבר באמת עשרות בשנה האחרונה, בדרך כלל זה פלסטינים שהם באים, אולי הם מספרים סיפורים על פחה, לא תמיד, אבל בדרך כלל הם באים בשביל לקבל את התנאים בתוך הכלא הישראלי, מעדיפים על השעות ברצועת עזה. לגבי החדירה שהייתה היום בצהריים באזור זיקים, החדירה הייתה מהגדר, היו כל מיני שמועות ברשתות החברתיות. מהים? לא היו צוללנים, לא מהים. אחד פלסטיני שזוהה בזמן אמת, כשהוא חצה, כבר הגיע לשם כוח צבאי, שמיד עצר אותו כשהוא הגיע. לגבי ההיערכות לקראת יום שישי, הרבה מאוד כוחות, בצהל למעשה מכפילים את הכוחות, את מספר הגדודים, כמובן לא ננקוף במספר שנמצאים, שיגיעו מחר ויתגברו את הכוחות שנמצאים כבר. כי מעריכים שזה עלול להיגמר ביותר ממה שחמאס מצהירים עליו, תהלוכה כזו שעוצרת כמה מאות מטרים מהגדר, או שזה התכנון שלהם, משהו שמתפרק פתאום באירוע, או משהו מתוכנן. קשה מאוד להעריך, גם מבחינה מודיעינית, איך זה התפתח שם? כי מדובר באירוע שמתחיל עם אוטובוסים ועם אוהלים, ואם אנשים לא ירצו, אז אולי חמאס יעלו אותם בכוח לאוטובוסים, כדי לקרוא אותם לכיוון מרחב הגדר, וכמובן שינסו לייצר שם פרובוקציה, וינסו לחדור לשטח ישראל, ייתכן. אבל ההנחה בצהל היא שככל שיבואו יותר ערוכים, עם כוחות יותר מתוגברים, עם יותר עוצמה, ככה התוצאה תהיה יותר בשליטה, עם פחות הרוגים. Okay. כמובן שהמשימה העיקרית היא למנוע חדירה המונית, אבל ככל הניתן גם יש משימה, מטרה שבהחלט מאפשרת, או המטרה היא למנוע הרג המוני. ואם נזכר באירוע אחר, שהיה ברמת הגולן, חדירה לפני חמש שנים בערך, מג'דל שמס, שצהל פשוט לא נערך כראוי,
ולכן הייתה חדירה המונית, אז ההנחה היא ככל שיגיעו יותר כוחות... שזה לא יהפוך לאירוע מכונן. ככה התוצאה תהיה יותר בשליטה, ולמנוע את מספר המסתננים שיצליחו לחצות את השטח לתוך ישראל. תודה רבה לך, רואי, על הדברים. תודה. איתנו בעניין הזה דוברת המשטרה, מירב לפידות, נמצאת איתנו. שלום לך, מירב, ערב טוב. ערב טוב. קודם כל, איך אתם נערכים במשטרה? אם גם אתם, כמו שאמר רואי שרון לגבי צהל, מזרימים לא מעט כוחות לדרום. אנחנו ערוכים לקראת החגים באופן כללי בפריסה מרבית שלנו, לקראת כל אירועי החג, החל בחג ראשון, כל אירועי חול המועד וחלה בחג שני. גם בדרום אנחנו נערכים, אם כי צריך להגיד שבאופן מוגבל, מכיוון שבדרום, על כל גבול הרצועה, זה אחריות צהל שמשקף לנו את הערכת מצב המודיעין, ואנחנו מקיימים איתה מערכות מצב. אני מניחה שאם מסתננים חודרים ועושים לא מעט קילומטרים לכיוון צהלים, זה גם סיפור משטרתי מבחינת מרדף אחרי, מניסיון לתפוס אותם, נכון? כן, ככל שזה ייכנס חלילה לתוך פנים הארץ, שם הביטחון הוא באחריות משטרת ישראל, אז אנחנו ערוכים לתגבר ולסייע לצהל ככל שנידרש. אנחנו עומדים איתם בקשר קבוע, ואנחנו ערוכים ומתואמים אחרי תרגילים משותפים בכל מה שצריך בנושא הזה. יש בידיכם התראות ממוקדות, או גם אם לא ממוקדות, אבל התראות שמדברות על ימי החיים כימים נפיצים, ימי החגים, סליחה, כימים נפיצים במיוחד ביהודה ושומרון, זו הגזרה שאולי בעיקר אתם מתמקדים בירושלים? בדרך כלל, לפני חגים, אנחנו ערים לכך שיש סיכויים או פוטנציאל יותר נכון להסלמה. אנחנו נערכים בהתאם. התראות נכון יש? להיום, נכון להיום, מה שאנחנו מכירים, אין שינוי ברמת ההתראות ביחס לימים רגילים, ימי שגרה, ימים ללא חגים. ויחד עם זאת, מכיוון שאנחנו מכירים את הדברים, אנחנו ערוכים ואנחנו מנוסים משנים קודמות, אנחנו כן נותנים לזה דגש, וכן חשוב להדגיש בנושא הזה שאנחנו גם יש את אירועי יום האדמה, שהשנה הם יוצאים ממש בסמוך לליל הסדר, ואנחנו מתואמים בנושא הזה גם, וצריך כמובן להבחין בין האירועים שהם ברצועה, לבין אירועי יום האדמה, לבין המוכנות שלנו מפני פיגועים, ובנושא של יום האדמה אנחנו מתואמים עם ההנהגה של החברה הערבית בישראל, אנחנו מנוסים, היו הרבה ימי אדמה, אנחנו יודעים לטפל באירועים הללו, ואנחנו מוכנים לתת את המענה, גם אם יהיו חלילה תרחישים קיצוניים כאלה ואחרים. עכשיו אני רוצה לשאול אותך בעניין אחר, אני לא יודעת אם צפית, אבל אמש בחדשות הערב פרסם רועי ינובסקי, פרסום ראשון שלו, דברים שאמר המפכ"ל אלשיך באירוע הפרידה מרוני ריטמן כמפקד להב 433, והוא אמר בין היתר את המילים הבאות, רוני משלם מחיר לחינם, נמצא דרך להשאיר אותו במשטרה. משלם מחיר לחינם? זה לא מה שקבעו בבגץ. הם רצו שתזיזו אותו מהתפקיד, שהמפכ"ל יזיז אותו מהתפקיד, אין פה שום חינם. בגץ התייחס לנושא של הטיפול שניתן מבחינת המשטרה לרוני, לניצב רוני ריטמן, בעקבות התלונה שהגישה נגדו הקצינה צדיק. חשוב להזכיר בנושא הזה שתלונתה שנבחנה כמובן במחש ולא על ידי המשטרה, הגיעה גם לרקעות של פרקליט המדינה והיועץ המשפטי לממשלה, שמצאו שאין תשתית להגיש כתב אישום. הכוונה כמובן בלחינם היא כאשר אין בידו של אדם שום ערכאה משפטית שבה הוא יכול להוכיח את חפותו, מכיוון שמצאו שאין סיבה להגיש כתב אישום, אז המחיר הציבורי שהוא משלם... הערכאה הגבוהה ביותר בישראל, מירב, האמינה לה. ואתם בעצם אומרים, מה, זה לא שווה שום דבר מבחינת המפכ"ל, שמבחינה חברית זה מקסים לראות את זה, אבל מבחינת המפכ"ל, מבחינת השדר שלו למערכת, זה שום דבר, עוטפים אותו לחינם? אני לא חושבת שזה קשור ממש לנושא של חברות או לא חברות. זה נושא שקשור... אז הוא מאמין לו ולא לקצינה, זה מה שאת אומרת. קודם כל, זה לא עניין של אמונה. המפכ"ל קרא את כל חומרי החקירה שיש בתיק והבין למה, ואני מזכירה שהמפכ"ל היה חוקר שנים רבות עוד בטרם הגיע למשטרה, והוא הסכים עם קביעתם של פרקליט המדינה ושל היועץ המשפטי לממשלה שאין פה מקום להגיש כתב אישום. גם בגץ התייחס לנושא של התנהגות לא ראויה, ואם היה נכון או לא נכון לבחון בהליך שהוא קצת יותר מאשר רעיון הדרכה. וגם אז, וגם תשימי לב, אני רוצה להזכיר, העתירה לבגץ הוגשה על ידי עורך דינה של הקצינה הצדיק, ובאותה מידה הם יכלו גם להגיש לבגץ עתירה לפתוח מחדש את ההחלטה לגבי אי הגשת כתב אישום. הם בחרו שלא לעשות את זה. אבל בגץ ניסח את הראוי ולא ראוי, וקבעו שזה צריך לקרות מהר, ועכשיו המפכ"ל בעצם אומר לכל שדרת הפיקוד בלהב 433, זה אירוע פומבי, אני בעצם מבחינתי בגץ, בסדר, הייתה החלטה, אני מבחינתי חלילה, אמרנו את זה בצורה הכי ברורה בעולם, בהודעות רשמיות ומסודרות של המשטרה, לא בתדרוכי אופרד רקורד ולא חלילה מהדלפות, אלא אמרנו את זה בריש גלי, אנחנו מכבדים את פסיקת בגץ,
אנחנו פועלים בהתאם, הגשנו לבגץ את כל החומרים שהיינו צריכים, את כל ההתייחסויות, כולל הצעדים הנדרשים. תוך כדי ניצב רוני ריטמן ביקש לסיים את תפקידו אחרי 3.5 שנים. הוא נשאר במשטרה? ואם כן, מה? הוא סיים את תפקידו לא. בלהב אחרי 3.5 שנים, ובמסגרת צבע וניצבים הקרוב ידונו גם בנושא תפקידו. זה עוד לא סגור, את בעצם אומרת. זה עוד לא נסגר. אני רוצה לשאול אותך, נתת להבין היום בריאיון אצל קלמן ליבסקינד ואסף ליברמן, שהפרסום על 250 מיליון ש"ח של עלות חקירת נתניהו הוא מופרך. כמה כן זה עולה? קרוב לסכום הזה? אנחנו לא מקמתים ולא נותנים שיערוך כספי לחקירות. כל התכלית של משטרה באשר היא משטרה היא לנהל חקירות ולבצע את אכיפת החוק כפי שאנחנו מתחייבים על פי חוק. אבל יכול להיות שההשקעה היא חסרת כל פרופורציה לנוכח דברים אחרים שהמשטרה אמורה לעסוק בהם, כי זה בעצם אולי מה שמנסה לטעון מי שאומר, תראו איזה סכום עצום הם משקיעים בחקירות ראש הממשלה. מי שאומר את זה, א', אני לא ראיתי שהציג שום שיערוך או איזושהי טבלה שמסבירה איך הם הגיעו למספר ההזוי והמופרך הזה. כל התקציב של משטרת ישראל כולה, על כל ה-74 תחנות, 6 מחוזות, שיטור ימי, מסוקים, תנועה, כלבנים, סוסי, הכל, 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 כולל הכל, מגיע ל-11.5 מיליארד ש"ח. וכמה מזה חקירת ראש הממשלה? ברור לכל בר דעת שרבע מיליארד שקלים זה סכום שאיננו קרוב אפילו למציאות. אגב, אנחנו לא באמת יודעים מה הסכום, כי אנחנו לא עושים את זה. אז מי לדעתך טוען שזה הסכום, או מנסה לטעת בראש הציבור את העובדה שאתם משקיעים יותר מדי? יש אינטרסנטים שעושים את זה? קשה לי לדברר כזה דבר. אני לא יכולה להסביר את האינטרסים של גופים זרים. אני יכולה להגיד לך שמשטרת ישראל עושה את עבודתה נאמנה, אנחנו נאמנים לדרך שלנו, אני לא חושבת שמישהו יכול לדבר על הקצאת משאבים כזאת או אחרת בלתי סבירה. כאשר יש חשדות לפלילים, התפקיד שלנו זה לעשות את זה. אם לא היינו חוקרים את זה, היינו חוטאים לתפקידנו ולייעודנו. אנחנו עושים את זה ללא מסופנים, לא רודפים אף אחד ולא נותנים הנחות לאף אחד. מנסים לעשות את העבודה שלנו הכי טוב שאנחנו יכולים במציאות של הדלפות בלתי פוסקות מכל מיני כיוונים אחרים שמנסים לייחס לנו את אותם הדלפות. אמרת, הפרסום הזה הוא כמובן לא מהמשטרה. אמרת, אנחנו לא רודפים אף אחד. זו אמירה מעניינת. ואני רוצה לשאול אותך, כי אני לא בטוחה שיצאה התייחסות משטרתית, או לפחות לא התייחסות רשמית, מתעמך לגבי ציטוט של ראש הממשלה, שלא לפני הרבה זמן תקף את המשטרה על רקע גיוס עדי מדינה, ואמר בין היתר כך: לוקחים אנשים שטוענים שהם ביצעו איזו עבירה, מכניסים אותם למעצר, מהלכים עליהם אימים, אומרים להם, החיים שלכם הסתיימו, החיים של המשפחה שלכם הסתיימו, אנחנו ניקח מכם כמעט הכל, גם את החירות שלכם. אתם רוצים להיחלץ מזה? יש מוצא אחד, לחלכו על נתניהו. לא חשוב שתגידו שקרים מזויים, העיקר לחלכו על נתניהו. האם זה מה שאתם עושים? אומרים לעדי מדינה, לחלכו על נתניהו ותצאו מזה. אני מתקשה להגיב לנושא הזה, אני קצינה במדים, אני לא חושבת שזה ראוי שאני אתייחס ישירות לדבריו של ראש ממשלה, אז ברשותך אני אתייחס לנושא עדי מדינה באופן כללי ולאו דווקא ספציפית לציטוט הזה. עדי מדינה הם לעולם אנשים שמעורבים באותו פשע. איימתם על פילבר ועל חפץ? והם לעולם המעורבים בדרגה נמוכה יותר, והם לא אלה שמובילים את אותו החשד ואת אותה עבירה שבוצעה. אבל האם הם איימו שהחיים שלהם נגמרו, ואלה אם כן ילך לכל נתניהו? אם למישהו יש הוכחה שנאמר, כזה דבר נאמר בחדרי חקירות, הוא מוזמן להגיש אותה. הדיונים מול עדי מדינה, אנחנו עושים אותם בצורה הגונה ומסודרת, בליווי של הפרקליטות ובידיעת ובאישור היועץ המשפטי לממשלה. הדברים נערכים ושמים על השולחן באופן מאוד גלוי. עדי מדינה זה כלי שאנחנו משתמשים בו. כך הכנסנו את בכירי עולם הפשע בפרשה 512 לכלא ובפרשות רבות אחרות. Okay. זה כלי שמשתמשים בו לאורך שנים, וזה כלי מקובל. ומי שיש לו לתת את המידע ולשפוך אור על חקירה כזאת או אחרת, עושים את זה בהרבה מאוד חקירות. זה לא כלי שהומצא בשביל אף חקירה במיוחד. אני מאוד מודה לך. תודה רבה לך, מירב לפידות. תודה רבה. ערב טוב וחג שמח. גם הערב כתבי כאן חדשות מדווחים על מוקדי התרחשויות. איציק זוארץ, רום ליאור ושרון עידן איתנו. ואיציק, אנחנו נתחיל איתך. פעוט נפטר הערב, הנסיבות מצערות, מצאו אותו באוטו אחרי שעות שהיה שם בחום הכבד. אני מתנסחת בזהירות כי לא ברור האם נשכח שם, האם הסתנן לאוטו, נכנס פנימה. שלום גאולה, כן, והבשורות הקשות מגיעות לפני שעה קלה מבית החולים סורוקה, שם נקבע מותו של הפעוט בן 3 בעקבות השהייה הארוכה שלו
כאן ברכב המשפחתי, והאירוע הזה גאולה קורה לקראת השעה 4 אחר הצהריים, בני המשפחה, 9 במספר שוהים בביתם, ולמעשה מגלים לפתע שהילד בן המשפחה בן 3 נעלם, הם מתחילים בסריקות, ולאחר זמן קצר מוצאים את הילד נעול בתוך הרכב, הם פורצים את הדלת, מוציאים את הילד כשהוא במצב קשה מאוד, השכנים מנסים לבצע בו החייאה וגם להזעיק את מגן דוד אדום, אבל הם לא מצליחים משום שיש כאן קשיי קליטה קשים מאוד באזור הזה של נתיבות, ורק לאחר זמן שהיה באמת קריטי, אם המשפחה נכנסת הביתה, מטלפנת מהטלפון הקווי, וכוחות מד"א מגיעים לכאן, מבצעים פעולות החייאה ארוכות ומעבירים את הפעוט במצב אנוש לבית החולים סורוקה, שם למרבה הצער נקבע מותו. איזו טרגדיה, תודה רבה לך איציק. מכאן לטרגדיה נוספת בתל אביב, רום ליאור, אנחנו איתך, אתה מספר לנו הערב על רצח בתל אביב, גבר רצח את זוגתו, מה הפרטים הידועים בשלב זה? כן גאולה, האירוע הזה קורה סמוך לשעה 5 אחרי הצהריים, כאשר כוחות ההצלה נקראים לכאן לדרך סלם בדרום תל אביב. צוות מד"א שמגיע לבניין שנמצא מאחוריי מאתר כאן אישה כבת 50, כאשר היא פצועה אנוש ככל הנראה מדקירות. מדובר באזרחית קולומביאנית שעל פי חשד נדקרה על ידי בן זוגה, אזרח ארגנטינה. צוות מד"א שמגיע לכאן מבצע בה פעולות החייאה די ממושכות, אבל בסיומן הוא נאלץ לקבוע את מותה. במקביל, כוחות משטרה שנמצאים כאן עוצרים את הגבר לא רחוק מהדירה שבה מתגוררים בני הזוג, כאמור כאן מאחוריי. הם לוקחים אותו לחקירה, ובשלב הזה חשד הראשוני שעולה זה שהרצח הזה נעשה על רקע איזשהו סכסוך שפרץ בין בני הזוג בשבוע האחרון. הדבר הזה כמובן נמצא עכשיו בבדיקה, מדובר עדיין בפרטים ראשוניים בלבד, אבל זה מה שעולה בינתיים מהחקירה. חשד שגבר כבן 50, אזרח ארגנטינה, רצח את בת זוגו, אזרחית קולומביה, כבת 50 גם כן, על רקע סכסוך שפרץ ביניהם בשבוע האחרון. תודה רבה לך, רום. עכשיו אנחנו איתך, שרון עידן. תאונה נדירה, צריך לומר, בנדבג הבוקר. שני מטוסים על הקרקע מתנגשים זה בזה. איך זה קורה? כן, גאולה, תקלה חמורה, וצריך לומר תאונה מאוד מאוד נדירה. זה קורה לפנות בוקר היום בנמל התעופה בן גוריון, מטוס של חברת גרמניה, חברה גרמנית שהגיעה מברלין והיה בדרכו לברלין, למעשה יוצא אחורנית מהגייט, משער היציאה, על ידי מכשיר גרר שנקרא פושבק, וכאשר הוא בעצם מובל לאחור, הוא מתנגש, לא פחות מכך, במטוס של חברת אל על, בוינג 767, שהיה בדרכו לרומא. לא ברור גם עכשיו מה בדיוק גרם לתאונה המאוד מוזרה הזו, שנגיד כבר עכשיו לא היו בה נפגעים, אבל כמו שזה נראה עכשיו, כנראה מפעיל הגרר ייתכן שהסיע את המטוס קצת יותר מדי מהר ובזווית לא כל כך נכונה, ואז בעצם פגוש אל פגוש, זנב אל זנב, אנחנו רואים את התאונה ואת התמונות המאוד מאוד חמורות האלה. הדבר הזה ייבדק גם ברשות התעופה האזרחית וגם בנמל התעופה בן גוריון. במטוס לגרמניה היו 130 איש שהורדו, גם במטוס של אל על 200 איש שכבר במהלך הצהריים הוצאו במטוס חלופי לרומא. בשעות הקרובות, אני מניח שמחר, נדע יותר פרטים מי בדיוק גרם לתאונה החמורה הזו הבוקר בנמל התעופה בן גוריון. שרון, תודה רבה לך. עניין אחר, חודשיים וחצי למונדיאל, נבחרת ארגנטינה, אחת המועמדות לתואר, חוטפת מעלומה, שלא לומר תבוסה משפילה, שזה יהיה יותר מדויק, 1-6 לספרד, מסי שפצוע ולא שיחק, עזב עוד לפני הסוף, פשוט לא יכול היה לשאת את החרפה, ובארגנטינה חוששים עכשיו שהחלום על אליפות העולם עומד להפוך שוב לסיוט. הנה הכתבה של ליאן וילדאו. יאגו דנטרו דל אריה, לה פונה פרה איסקו, איסקו לה פגה. בואו, מדרה דה מי וידה. האיש הזה הוא המושמץ ביותר היום בארגנטינה. מי שסומן כתקווה ליציבות בעמדת המאמן, בינתיים לא רק מאכזב, אלא אפילו רושם תבוסה משפילה בקנה מידה היסטורי. התירוץ האולטימטיבי קיים. מסי פצוע ולא שיחק. ליאו, la verdad que entrenó con nosotros. Tuvo una semana muy muy buena de entrenamiento, pero seguía con la molestia en su pierna y después del último entrenamiento que iba a jugar sintió esa fatiga y generó que no pueda estar.
acompañó el grupo todo el tiempo, ¿no? Ahora la pone para Iago Aspas en carrera. ¡Madre, qué golazo acaba de marcar Thiago! וגם בספרד יודעים, ארגנטינה זו נבחרת אחרת בלי הכוכב, שאפילו לא נשאר לסיום כדי לראות את גודל הבושה. Obviamente que nosotros sentimos la ausencia de por sobre todas, pero la verdad que resalto mucho la cercanía de Leo de quedarse con nosotros, de estimular, de hablar en el medio tiempo, un montón de situaciones que lo acercan mucho más a tener ganas de tener un objetivo que lo haga feliz. בעיתון קלרין הכותרת, הנבחרת מתגעגעת למסי, חוותה סיוט במדריד שמעלה הרבה ספקות. Vosotros, si Argentina criticáis muchas veces o criticaba mucho a Messi, pero se nota que cuando Messi no está es otra cosa. Un jugador como Messi no se critica, hay que dar gracias a Dios que esté. Y creo que tiene aquel chaval. Viene en la presión, insiste España. ¡Gol! ויש גם ביקורת על השחקנים. בלנסיון כתבו, המשחק השאיר לא מעט משבצות ריקות ברשימה לרוסיה. נוס. Abofeteó por la forma que nosotros jugamos y hay que hacerse cargo, dar la cara y seguir trabajar. Rebotado, mete el cuerpo al ofensa, aparece Iniesta, vamos Asensio. Al Biceleste יש מצבור כוכבים שכל נבחרת אחרת הייתה חולמת עליו. סאם פאולי אולי יצטרך לחשוב מחדש על לזמן את הדבר הבא בכדורגל העולמי, פאולו דיבאלה, כוכב יובנטוס, שמשחק על המשבצת של מסי וגם לא בדיוק אהוד בחדר ההלבשה. ככה זה כשחודשיים וחצי למונדיאל, ארגנטינה מפורקת. Casi sin ángulo ya Iago Aspas llega por detrás Isco, le va a pegar en carrera. באיזה מזל שיש עוד טיול לישראל ביוני כדי להתאושש על חשבוננו ולהגיע לרוסיה במצב רוח משופר. כן, אלא אם כן נקרא נס, באמת עלולים להתאושש על חשבוננו ביוני. עד כאן והרי החדשות, כתבי כאן והאורחים ממשיכים לעבוד על המהדורה המרכזית, ותשדיר אחד עכשיו ומתחילים.